מחקרים הראו שאחד הדברים שהכי משפיעים על כמה קשה לילדים בזמן הכנסת מחט היא רמת המתח של ההורים. מתח מדבק, אבל למרבה המזל גם רוגע. קחו רגע להירגע, תנשמו עמוק, תשתמשו בתנועה, תרגילי הרפאיה, או כל דבר שעוזר לכם. אחד מהדברים שהכי עוזרים נגד חרדה הוא להגיע עם תוכנית לפעולה. נלמד שיטות יעילות, מבוססות מחקרים, שמצמצמות כאב וחרדה. תנו לילדיכם לבחור במה הם רוצים להשתמש. כדאי לשלב מכל מה שמוצא חן בעיניכם. אפשרות הבחירה נותנת תחושת שליטה ועוזרת להתמודד.